בוקר טוב, שלום. שלום לכולם, אני ירדן, וזה דידי. רוצים להזמין אתכם לתוכנית הרדיו, הקלטה מיוחדת של תוכנית הרדיו, במוזיאון המדע, בירושלים, ב-23 במאי. יחד איתכם. אחר הצהריים. מי שרוצה, יכול לבוא להיות איתנו ביחד, נקליט את התוכנית ביחד. התוכנית, יהיו לנו פינות, שירים, סיפורים. יהיה ילד, יהיה לו סוד. נכון, יהיו אורחים. יהיו שירים לשבוע. כן. יהיו אורחים. יבואו אורחים מהרכב מרש דונדורמה. תגידי הפעם, תגידי. מהרכב מרש דונדורמה. הרכב מגניב מאוד, שישיר יחד איתנו, מספר סיפורים. יחד איתכם, אם תבואו, ב-23 במאי. אחר הצהריים. הלאה, להתראות.